שם סמים. סן, בגללך לא מצאנו את השלטים. עכשיו כבר כן. אני זוכרת שפרתי אותם שם. איפה השלט השני עכשיו? השלישי. זוזי, נו. אני מצלמת, נכון? מה אכפת לי? מה זאת אומרת מה אכפת? על הדיים שלי. בזה, נו, נסתה שמה. אין אותו שם. סן, תגידי היי. מה המצב? מה המצב? לא, אין אותו. שמישהו יעשה משהו מצחיק. מה לי עצרתי את המשקפיים בלילה, נכון? אני לא. מי החזיר אותם? סן. סגל אני? סן, את עשית הכל בלילה, תזכרי. אין שולחן שמה. נו, אין שמה. מה ראית? הסתכלת. נכון, מה הסתכלת? רגע, אבל איפה השאלה? אני הסתכלתי, כן. בטלוויזיה. סבבה! לא! בשולחן השני. איפה? בשולחן השני, את מסתכלת על הטלוויזיה. אח. היא מרביצה לכולם היום בבוקר, קחי. ביס, קחי.